המלחמה יש לה תפקיד. מבחינתם של ישראל, המלמד ידי לקרב, זה תפקיד מוסרי. העם שלנו קרא לו אלוקים, כך אומר הזוהר בעשרות מקומות, במילה צדק. הנביאים שלנו נקראים נביאי האמת וצדק. אומר הרב קוק, זה המהות שלנו. נכון. בגלל שאנחנו מבודדים בעולם, בגלל שהעולם, גם אם ירצה, לא מסוגל להבין מה זה עם ישראל באמת. ובגלל שאנחנו לא רוצים להרוג אף אחד, אז עד שלא יתברר שיש מנהרות מתחת לאדמה, שהאחים שלנו, משפחותיהם, בסכנה יומיומית בגלל המנהרות האלה, אנחנו לא מסוגלים להיכנס לקרב. זה עם ישראל. אבל שלא יתרו בנו. מהרגע שהבנו איזה רוע, איזה ריקבון יש בעזה, מתחת לפני השטח ומעל פני השטח, שם אנחנו נלחמים. וזה ברור גדול בסוגיה המוסרית. זה מה שאומר דוד, המלמד ידיים. הורים יתומים, סנהדרין, נביא. ואנחנו? אין לנו. אין לנו נביא. אין לנו הורים יתומים, אין לנו סנהדרין. יש לנו דבר נורא שנקרא פרשנים ויועצים. אני אומר לכם, אל תסתכלו במסכים. כבר עכשיו יממה הם תוכנים את השכל איך לעשות הפסקת אש. אל תסתכלו שם. זה רק מחליש. פה ושם יש נקודות אור. אחד אומר, ואני לא מאמין שישאירו אותו על מקומות הבן אדם הזה. אחד אומר, הערב, אני בדרכי לפה, שומע, אתם אנשים רציניים, אתם לומדים, מתפללים, אין לכם זמן. אומר, נכון שההישגים הצבאיים הם עצומים, ואז אתה מחכה אוטומטית למילה, אבל. הוא פרשן, הוא לא תחת אש עכשיו. מי יודע ממשפחתו תחת אש? מה הוא אומר? הוא עכשיו חוקר באיזה סוג של נגמש נכנסו לרצועת עזה. מסיים את הדרשה שלו ואומר, זה יותר ממחדל. אני לא מבין. לא אותו, לא את מי שהביא אותו, אלא את מי שרואה אותו, שומע אותו. כי אם אנחנו חפצי חיים להבין מה מתרחש איתנו, אז נכון שחסר לנו הורים ותומים וסנהדרין ונביא, ואם קיבלנו על עצמנו להשתחרר מעול הפרשנים והיועצים, מה נשאר לנו? נשאר לנו דבר נפלא שאפילו הפרשנים והיועצים מודים בו, מנסים להחליש אותו, אבל הוא נמצא. יש דבר כזה שנקרא עם, לא פרטים, לא כיתות, לא מחנות. מה נשאר מהמרחק היום בין ימין ושמאל, בין דתיים וחילונים? מה נשאר מזה? נכון שיש שאלה איך נשמור על זה כשיגמר הקרב. עוד לא נגמר הקרב, עוד אין הפסקת אש, עוד האזרחים בעורף והחיילים בחזית והמשפחות, כולם צריכים לגלות היום גבורה גדולה, השלמה אמיתית עם הפסוק הזה, המלמד ידי לקרב.